בואו נתחיל בזה שנעיף את המושג נפש מהשיחה הרגע. פוסט טראומה היא פציעת מוח שנוצרת כתוצאה מאירוע או אירועים טראומטיים שבעקבותיהם מנגנון הסכנה במוח נפגע. פיזית. נפש היא עניין למשוררים ולפוליטיקאים שאוהבים להרפל דברים. כשאתה קורא לפגיעה פיזית שקשה לראות אותה כי היא באיבר פנימי, פציעת נפש, אתה בעצם אומר שזה דבר סובייקטיבי ונתון לפרשנות. כשאתה קורא לאנשים שנפצע להם המוח פוגעי נפש או מתמודדי נפש, אתה בעצם אומר שזו לא פציעה אמיתית, כי קשה לראות אותה בבדיקת דם או רנטגן. אגב, אפשר לראות את הפציעה ממש ב-MRI והשינוי הפיזיולוגי שקורה במוח. אממה, זה יקר, לא כל אחד יוכל לעבור MRI. אבל ראו את זה בכמה מחקרים. לדוגמה, מחקר ב-American Journal of Psychiatry בהובלת פרופסור ג'יי-די ברנברמנר. פיוטן שמח. לדוגמה, מחקר ב-American Journal of Psychiatry בהובלת פרופסור ג'יי-די ברמנר, שתראו שאני לא עובד עליכם. מצא שינויים בגודל של ההיפוקמפוס, החלק במוח שאחרי בין השאר על זיכרון. או מחקר מאוניברסיטת דיוק, שהראה שינויים בגודל והתפקוד של האמיגדלה, החלק במוח שאחרי גם על ויסות רגשות. אם רצת בשדה מוקשים בין נפילות של פצמרים, או רק ראית את חבר שלך עושה את זה, לא משנה כלום. הדבר היחיד שמשנה הוא הפרשנות שהמוח נותן באותו רגע, והאם הוא חש סכנה חזקה ומיידית. המוח מנהל את הגוף שלך, את כל התגובות וההחלטות. הפגיעה הזאת במנגנון הסכנה משנה את הצורה שאנחנו חווים את המציאות ומשנה את ההתנהגות שלנו. זה בגדול העניין. נדפק לך קצת המוח. קבל הסבר קצר ופשטני איך זה עובד, ומי שירצה להעמיק יותר בהסברים יוכל למצוא מחקרים רלוונטיים בעמוד שלנו. לכל אחד מאיתנו, כמו לשאר היונקים על כדור הארץ, יש במוח מנגנון שתפקידו לשמור עלינו מסכנה, ולהגדיל את הסיכוי שלנו לשרוד כשאנחנו נתקלים בה. מדעני המוח קוראים לזה fight, flight or freeze, שלושת האפים, או בעברית מנגנון הילחם, ברח, כפה. זהו מנגנון לא רצוני של הגוף. יעני, אתה לא יכול להחליט אם, מתי וכמה להפעיל אותו. לא באופן מודע. החלקים הלא מודעים של המוח שלך מפעילים אותו כמו שהם גורמים ללב לדפוק ולריאות לנשום. יש דברים שהמוח שלך לא סומך עליך שתזכור לעשות, כמו להפעיל את הלב או לנשום. ובמצבי סכנה, הוא לא סומך עליך שתדע להעריך מספיק מהר את המצב ולבחור את התגובה שתעלה הכי הרבה את סיכוי ההישרדות שלך. ולכן זו תגובה לא רצונית. שלב ראשון, המוח מזהה סכנה. אני בערב אחד מתכוננת לדייט, שמה עקבים, עושה קצת זה, מתנהגת רגיל לגמרי, איזה כיף, דייט. מגיע רגע לצאת כי הוא נמצא למטה, הוא מחכה לי כזה. פותחת את הדלת, האור כבה, כדורסל של אחד הילדים משתחרר לתוך המדרגות, והקפיצות והחושך והדלת וכל הסיטואציה הזאת היא פתאום מתחברת לי לאיזה פלשבק שהיה לי. ואני ממש, אני פשוט בפזצת, עם העקבים, עם הסמלה, עם הדרנק שלקחתי לדלת, הכל נשפח ואני על הרצפה, ופשוט היסטריה. זה יכול להיות מלקום בבוקר כאילו קמתי להקפצה עכשיו ולא לנשום, וזה יכול להיות שאני מאחרת לקחת את הבן שלי לבית ספר ופשוט הדריכות שלי רק עולה ועולה. וזה יכול להיות סתם מישהו שעומד לידי ברמזור ונראה לי שהוא עוקב אחריי, אז אני פשוט יוצאת לניהור עיכוב ומי זוכר בכלל לאיזה פגישה הייתי צריכה להגיע. וכשקורה דבר כזה, שזה קורה עשרות פעמים ביום, ההשוואה הולכת אליי והבושה של להגיד, רגע, מה קרה לי עכשיו? איך בכלל יצאתי מהמציאות ואיך אני אסביר למישהו שבכלל איחרתי לפגישה, כי הייתי בטוחה עד לפני שנייה שעוקבים אחריי ושהחיים שלי בסכנה. כמה באמת מסוכן, לא משנה כלום. הדבר היחיד שמשנה הוא הפרשנות שהמוח נותן באותו רגע, והאם הוא חש סכנה חזקה ומיידית. שלב שני, המוח מרכז משאבים. המוח הוא כמו קפטן שמטיס חללית קרב, מלחמת הכוכבים כזה. מרגע שהקפטן מזהה סכנה, הוא מעביר את כל הכוח של החללית בצורה חכמה למנועים, למגינים ולכלי הנשק, כדי להילחם או להימלט יותר טוב. המוח מפריש מלא אדרנלין שיעזור לנו לרוץ מהר יותר ולא להרגיש כאב.
הלב שלי פועם. אני מזיע ולא משנה מה העונה. כמו חום שעולה לך? כזה? ואם זה בלחץ כזה? זה כמו שאתה קם פתאום מזה שנפלת מאיפשהו ולא נפלת משום מקום, ואתה פתאום דיברת שנפלת, רק פי אלף, מין איזה גל כזה ש... זז בגוף כזה ביחד, כמו איזשהו, כמו איזה גל ממש, ששוטף אותי, שמגיע מהבטן. תוך דקה וחצי, הגוף שלי פשוט נדרך ברמות מטורפות, אם זה הכתפיים שפשוט נתפסות, זה הלסתות שיכולות להינהל. יורד לך מסך, כאילו אתה במתח, אתה לא עובר לך כלום, יש חושך. המנוי אינו זמין כעת. אתה מכיר את זה שאתה רואה סרט מפחיד, והדופק שלך עולה פתאום, ואתה מרגיש אותו נורא חזק? זה אדרנלין. המוח מפריש גם קורטיזול, שופך את ההחלטות שלך להרבה יותר מהירות, למוח שלך להיות הרבה יותר חד, ולגוף להיות בהכי חזק ומהיר שלו. שלב שלישי, המוח מחליט על דרך פעולה. עכשיו, כשהגוף מוכן לבצע, המוח שלך מחליט בשבריר שנייה אם להילחם בסכנה, לברוח ממנה או לקפוא במקום. מה בדיוק תעשה תלוי בהרבה מאוד גורמים, כמו איך ישנת, מה אכלת וכמה קרוב אתה מרגיש לאנשים שאיתך. אבל חשוב לדעת שכל אחת מהתגובות הללו, להילחם, לברוח או לקפוא, הן תגובות בריאות וצפויות. ובכל מקרה, לא רצוניות. זה קורה מהר יותר מהיכולת שלך לקבל החלטה מודעת. הבן זוג החתיך והיפה שלי חווה הרבה התפרצויות, זעם. וזה לא רק התפרצויות בצעקות, זה להשמיד את כל מה שנמצא מסביבי. לצאת עם חברות למועדון ומישהו שמתקרב לחברה שלי קצת יותר מדי קרוב ושנייה אחרי זה בלי לזכור מה קרה, אני מוצאת עצמי חונקת אותו, מצמידה אותו לקיר ובא להרביץ לו, למשל. פעם רצו להחליף לי שעון מים בבית והם קפצו מעל השער והחליפו את השעון ואני הגעתי הביתה והילדים אמרו לי אנחנו לא פותחנו את השער, אבא. ושמתי פעמיי לכיוון משרד של חברת המים. מי הגיבור שעשה את זה? תנו לי רק בבקשה שם. אז היה סגור המשרד. אבל מה אכפת לי שסגור? צריך לפתוח עכשיו, יש פה בן אדם זוהם בסופו של דבר. צריך לתת לו שירות. והבנות לא רצו לפתוח. אז הבאתי מנעול מהאוטו ונעלתי אותם בתוך המשרד. כי אתם לא רוצות לתת לי שירות. והלכתי משם. ושנכנסתי לאוטו, וכל ה... ירד, אז אמרתי, או, אורי. עשית טעות. אחרי שנלחמת בסכנה, נמלטת ממנה או קפאת במקום והיא נגמרה מעצמה, המוח מתחיל להפריש חומרים שנועדו לווסת את ההורמונים ששוחררו קודם. זה מנגנון שמוריד חזרה ממצב סכנה למצב שגרה. הרי אי אפשר להיות מפוצץ באדרנלים ושאר ההורמונים כל הזמן. המנוע יישרף. מרגע שהסכנה חלפה והמוח הפסיק להפריש הורמוני סכנה, אתם תרגישו רע למשך שבוע עד חודש. יהיו לכם סיוטים, תהיו עצבניים יותר, יהיה פחות חשק לפגוש חברים. תחשבו על זה רגע, כמות ההורמונים שהגוף שלכם ספג היא גדולה. האירוע שחוויתם הרגע סיכן אתכם, הגיוני שהמוח והגוף צריכים להתאים את עצמם חזרה. להרגיש ככה מדוכדך למשך שבוע עד חודש, כל עוד זה לא ממש חריף, זאת גופה צפויה וסך הכל בריאה. הבעיה מתחילה אם כל זה לא עובר. אם מנגנון הסכנה נשאר תקוע גם אחרי חודש. אם אנחנו ממשיכים להרגיש ככה חודש ומעלה אחרי האירוע, זה אומר שהמוח נפצע ופיתח פוסט טראומה. בין 15-20% ממי שיחשף לסכנה כזו, זה בדיוק מה שיקרה לו. מנגנון הסכנה הפצוע במוח מתחיל לזהות סכנה בכל מקום. זיקוקים, ויכוחים, בירוקרטיה, בנהיגה, בבית וגם עם הילדים. המוח מתחיל להפריש הורמוני סכנה כשאין סכנה אמיתית. ואז התגובה של הגוף. לב דופק חזק, הזעה, תחושת חום, זעם מתגבר. וביחד עם הדחף הלא רצוני להילחם, לברוח או לקפוא, כל זה מופנה לא כלפי אויב או איום אמיתי, אלא כלפי בני משפחה ופקידים בדואר וחברים לעבודה. מוח פוסט-טראומטי מזהה סכנה איפה שאין. וגורם לגוף להגיב כאילו הוא בסכנה. האירוע הטראומטי קיבע במובן מסוים את מנגנון הסכנה במוח על דלוק. ולכן אנחנו נדלקים בקלות ונכבים לאט. זה למה אתה עצבני. למה אתה לא ישן. כי
כי החלק הלא מודע של המוח שלך מרגיש כל הזמן סכנה. וכשהיית חייל, אפשר לחשוב שיש לזה יתרונות. אבל באזרחות, זה לא עובד טוב. קיצור אחי, אם זה נשמע לך מוכר, סיכוי לא רע שהמוח שלך נפצע. סיכוי לא רע שהוא נשאר תקוע בהילוך הלא נכון. ואני יודע שאני חוזר על עצמי, אבל חשוב לי להזכיר שזה לא מנגנון רצוני. זה לא איזה בחירה שאתה עושה. המוח הדביל שלך נדפק קצת, ומפרש כמעט כל גירוי כסכנה. כל רעש לא צפוי מפעיל את זה. כל דולפין נראה כמו קריש. כל מבט מרגיש כמו איום. תבין, כל גירוי מעורר מיד זעם. פיזי. הגוף שלך אשכרה נטען בחומרים כימיים שמכינים אותו להרוג או להיהרג כשמישהו עוקף אותך בתור. להתעלם מזה או להקטין את זה לא יגרמו למנגנון הסכנה הפצוע שלך לתקן את עצמו. וכשמנגנון הסכנה נדפק, זה יוצר השלכות רוחב גדולות על החיים שלך. בפרק הבא נדבר על איך פציעה פוסט-טראומטית באה לידי ביטוי בחיים עצמם. איך נראים החיים עם פוסט-טראומה. אני חושש שיש סיכוי לא רע שחלק מהדברים בפרק הזה יישמרו לך מוכרים. יאללה, סע לפרק הבא.